strada ti metto Shevet Noach. נהדר. עכשיו תראי שתוך דקה כל הלחץ הזה הוא נעלם. למה? כרגע הלחץ הזה אומר לך, תלחצי פה חזק. תני לי רגע את הידיים, תני לי אותם. תראי, תגידי, אני ציפור! בראבו, לא שמעתי, עוד פעם! זה משחרר את הלחץ. לצעוק, חזק! אני ציפור! וואו, את זה ישמעו בווידאו. איך שהציפור, כל זה ישמעו בווידאו. איזה יופי, אה? איך את אומרת? זה מטוס יותר גבוה? זה לא מדהים? תגידי. איזה כיף, נכון? לא שומע. רוצה ציפור אבל למטה? תכף אנחנו נשחק איתה קצת. מתי שאת רוצה לנחות, את עושה לי ככה ואני בא ישר לנחיתה. תפתחי את שני הידיים כמו ציפור, ככה, ככה, שניהם. שניהם, שבירי, שבירי שאתה לא מפחדת, אז ככה. אוהו! הוא רק רוצה שאני אפנק אותך. הוא אומר לי זה לא חשוב, העיקר תפנק אותה. יאללה, בואי שמאלה, תשכבי שמאלה כאילו שאת באופנוע. הנה, תעשי לשלום, תפתחי לו שני ידיים, הוא נצלם אותך. את רואה אותו? איזה יופי. מאמי! היה שווה, נכון? תגיד את האמת, זה לא משהו מיוחד? עכשיו, מי אמין לך בכלל שאת... את פוחדת. מי אמין לך שהיית באוויר? עכשיו, כדי שיאמין לך. כשאני אעשה לך את הסרט... בטח, מה קרה לך? זה חוף של נודיסטים. זה קשה לרדת אליו. המשעה היא לא קלה. בסופי שבוע הם באים ל...
השיטה, אני חושב שאני לא אגיד לך לעמוד, אני אגיד לך רק להרים טיפה את הנעליים, כדי שזה לא יתקפל לך רגל. ואיך שאנחנו נעצר, אוקיי? אז אני אגיד לך לעמוד, אז תמדי כמו קפיץ, טוב? וכשאני קדימה, כמו שזה היה בעבר. ובאיזה מהירות אנחנו טסים דרומה.